עכשיו איתנו מתמודד נוסף בפריימריז של הבית היהודי, הפרופסור אשר כהן, אבל נשוחח איתך הפעם בכובע אחר, כאיש המחלקה למדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן. שלום לך. ערב טוב. ואתה כאן כדי לשוחח איתנו על מחקר שנערך בקרב 1,000 משתתפים שהזדהו כדתיים לאומיים, נכון? מה בעצם בדקתם במחקר הזה? א', אני רוצה להדגיש, ברוך השם, לא אני ערכתי את המחקר, אלא זה מחקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, בעריכה של תמי הרמן. וגם אני רוצה להגיד למה אני נורא שמח שלא השתתפתי. אני כבר שנים צועק את הנתונים האלה כערכות כלליות. הואשמתי בשנה האחרונה גם במסגרת השיח הפנימי בציונות הדתית, למשל על ידי שטבון, שאני פרופסור מטעם ושאני עושה הטיות במחקר. מזל שלא השתתפתי במחקר, זה מחקר לא שלי. למה האשימו אותך? בעצם בוא ננסה להבין מה הממצאים כדי להבין הממצאים, קודם כל הממצא המדהים ביותר, זה שכאשר שואלים בחברה היהודית במדגם גדול, האם אתה מרגיש שייך לציונות הדתית, לחברה הדתית הלאומית? כן. מעל... הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו, 22% מהחברה הישראלית מזדהים עם ערכי הציונות הדתית, בהם גם חילונים רבים. שזה נתון מדהים. פתאום מתברר שיש פה איזו חברה ציונית דתית שחשבנו שהיא מוגבלת לאזור 10-11%, אבל יש המונים שרוצים להצטרף עליה, זאת אומרת... אולי בעקבות הקמפיין של שישי... אבל זה מה שמעניין, הם לא דתיים. במובן שאנחנו מדברים על דתיים. הם לא הולכים לבני עקיבא, אבל הם כן. הם גם מגדירים את עצמם מסורתיים. אני אתן לך ניסיון אישי של התופעה הזאת. זאת אומרת, הילדים שלי למדו בבית ספר ממלכתי דתי. עכשיו, מה שמאוד מעניין, 50% מההורים בבית הספר, וזה כולל אנשים מאוד ידועים, בועז ביסמוט, וזה כולל את ינון מגל, שאנחנו, זאת אומרת, כאילו, שהולכת לא חובשי כיפה? זאת אומרת, כאילו, לא חובשי כיפה. בעצם החילונים מקנאים בערכים של המערכת החינוך הזאת, של הציבור הזה? אגב, גם שחקנים וגם סטנדאפיסטים, זאת אומרת, בית הספר מלא ב-50% הורים שאינם חובשי כיפה. כן, אבל אתה יכולת להגיד, אולי הם רוצים, כי אגב, יש בעיה גם במערכת החינוך הממלכתית, שיש בה פחות יהדות שהם היו רוצים שהם יקבלו. נכון. אבל למה כששואלים אותם בסקר, האם אתם שייכים לחברה הדתית הלאומית? הם מתעקשים להגיד, כן, אנחנו שייכים. במובנים מסוימים, כן. חלק מאותם 50% הורים שאני מדבר עליהם. מה? באיזה מובנים בעצם מישהו שהוא לא דתי מגדיר את עצמו כדתי לאומי? עובדתית שאחרי זה שואלים אותם אם אתם דתיים, אומרים לא, אני מסורתי. אגב, אני כבר לא מדבר על אלה שאומרים אנחנו חילונים. אגב, קבוצה מאוד מעניינת, גם חרדים מהצד השני. פתאום מכל הכיוונים מגיעים לציונות הדתית ואומרים אנחנו חלק מהדתיים הלאומיים. וזה מגמה שמאוד, לא סתם המחקר הזה התפרסם לפני הבחירות, זה קצת חופף את הנסיקה של נפתלי בנט בקרב הציבור הישראלי ולא בקרב הדתיים. פה אני חושב שנפתלי בנט, מה שקרה, הוא זיהה אינטואיטיבית את מה שקורה פה, ואמר, תפסיקו לקרוא לי מפלגה דתית לאומית, אני לא מפלגה דתית לאומית, אני כלל יהודית. הוא עשה את המחקר הזה בראש לפני המחקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה. כן, זה עוד הרבה לפני המחקר, הוא אינטואיטיבית הבין, ואמר, אנחנו מפלגה שנפתחת, ועכשיו זה גם מתבצע בפועל, זה דבר מעניין. אגב, והמחקר פשוט מוכיח שזה נכון, לציונות הדתית יש אפשרות להיפתח בלי שום בעיה לכל הכיוונים, והוא רק עושה את זה מבחינה פוליטית. אגב, הוא יוצר מחלוקות קשות בפנים, בתוך הציונות הדתית הקלאסית, מה שנקרא, יש מחלוקות קשות. ראינו את זה כאן רק בדיון ממש לפני דקות ספורות, כשתי מתמודדות בפריימריז של מפלגת הבית. וצריך להודות, לא, גם פרופסור אשר כהן הוא חלק מאותו ויכוח. נכון, אתה נמצא בצד של... אני עצמי בהחלט מוביל את הקו של הרוב הדומם, של היהדות היותר פתוחה והידידותית, ויש לי מאבק קשה באגף החרדי-לאומי. אני שמח שהמחקר הראה שפשוט מדובר במיעוט קטן, אמנם נחוש מאוד, אידיאולוג, אבל הוא מיעוט קטן, שאגב מקבל הרבה יותר מדי מקום במערכת הפוליטית על חשבון הרוב. ומי אלה אותם אנשים שמקבלים בעצם את המעמד הנכסף הזה? מה, בתוך המפלגה? בתוך המפלגה, אנשי תקומה. קודם כל, מה שקרה בגל ההסכמים עם תקומה, יש שריון ל4 אנשי תקומה. עוד לפני שבכלל דיברנו על פריימריז. אז אתה מבקר את הצד הזה של בנט שנשאר עם תקומה ושכנע אותם ושריין להם כמה מקומות. הדבר הזה גלוי, אני עד שהושג ההסכם, אמרתי במפורש, אתם מציעים הצעה יותר מדי נדיבה, הקבוצה הזאת לא שווה בכזה ערך, אגב היא דוחקת מהרשימה אנשים טובים, וזה גם לא הוגן שהם ישוריינו ואחרים יתמודדו. אז מה הסיבה שבנט מצד אחד קורץ לציבור החילוני, משריין מקום לינון מגל, או מצד שני כל כך מתעקש שהשר אורי אריאל וחבריו כי בציונות הדתית ניתנת חשיבות גדולה מאוד למה שנקרא ערך האחדות, שלא יהיה איזשהו פיצול חס וחלילה, שכל הכוחות יהיו בפנים. הרבה פעמים זה מדומיין, כי צריך להבין, כי אני מכניס באחדות לתוך הרשימה, אבל בסוף אני מתפצל בתפקוד עצמו. אולי בגלל האחדות הזאת, הרבה מהציבור החילוני רוצים להשתייך לציבור הדתי-לאומי, כי אנחנו מקנים באחדות הזאת. ואז הם יגיעו והתברר שאין שם כל כך אחדות, אבל זה סיפור אחר. כן, זה סיפור אחר. אגב, כל הזמן מדברים על האחדות,
אחדות בתוך המפלגה ולהביא את כל החלקים, אבל צריך לזכור, בין החלקים האלה היו מאבקים. יש פה תופעה מאוד מאוד מעניינת, זאת אומרת, כאילו, הליכוד הולך ימינה, וכנראה שאלה יהיו התוצאות, עם אחוזי הצבעה נמוכים, ומפלגת הבית היהודי, במובנים מסוימים הולכת קצת יותר למרכז. זאת אומרת, כאילו, יש פה איזו תופעה שהיא מאוד מעניינת, לא במובן המדיני. אז נעזוב כרגע את העניין המדיני. אבל במובן המדיני לא, אני חושב שהמובן המדיני צריך לזכור, גם הוא די ירד. אנחנו צריכים לזכור שיש עוד מחקרים שאומרים, בלי קשר אם אתה שייך לשמאל או לימין, אתה שואל את הציבור, תגיד, יש איזה סיכוי לאיזשהו הסדר, רוב מכריע כבר אומר, הנושא לא רלוונטי, הם לא מאמינים שיהיה הסדר, גם אם הם מוכנים לתשלום איזה. לכן, כיוון שהנושא יורד, במובן הדתי, במובן של פתיחת שורות, בוודאי שהבית היהודי זז למרכז, במובן זה שהוא מוכן לקבל ציבור אחר. כן, לא, אבל רק תיקון אחד, זאת אומרת, כאילו, אתה צודק, זאת אומרת, יש איזשהו סוג של ייאוש מהעניין המדיני, אבל באותה מידה הזאת, כשאתה שואל את האנשים, הם לא רוצים את המדינה הדו-לאומית, שחלק מהימין מוביל אליה. זה ברור. מה דעתך בעניין הזה? אתה עומד כאן למבחן בקרב בוחרי הציבור היהודי? מה, לגבי מדינה פלסטינית או משהו כזה? מדינה דו-לאומית? ברור שאני נגד מדינה דו-לאומית. מאיזה בחינה? יכול להיות שאתם טומנים, אני חוזרת על שאלה שהפניתי ליהודית. אני לא מכיר חוץ ממסמאל הרדיקלי אנשים שבעד... לא, אבל יכול להיות... למה? שורה של אנשים, משה ארנס, רובי ריבלין, ציפי חוטובלי ועוד רבים אחרים שמדברים בצורה מפורשת ביותר על מדינה דו-לאומית. מדינה דו-לאומית. הם אומרים זכויות אזרח לפלסטינים. זה, אתה יודע מה, הם מאמצים את אותו שמאל רדיקלי שאתה מדבר עליו. אם החלים את השלטון הישראלי בעצם גם בשטחים. אני נגד מדינה דו-לאומית, כי המשמעות היא שהמדינה כבר לא תהיה מדינת לאום יהודית, ואני לא חושב שהבית היהודי באיזושהי צורה תומך בכזה דבר חס וחלילה, אבל כמובן גם אנחנו נגד הרעיון שלדעתנו הוא מופרך, שתי מדינות לשני עמים, הוא לא רלוונטי, בטח הוא לא רלוונטי מבחינת מה שקורה מסביבנו במזרח התיכון, ואני אומר, הפתרון בסופו דבר יצטרך להיות פתרון אזורי, זה לא שאנחנו נשב ואנחנו נצליח לפתור, אין עם מי לפתור את הבעיה הזאת. בעוד שבועיים הפריימריז בבית היהודי, תספר לנו קצת על החוויות שלך מההתמודדות הזאת עד עכשיו. תראי, החוויה הגדולה שלי זה חוקר שקופץ מתוך תחום המחקר שלו לתוך התחום המעשי, אבל באותו תחום. כי אני חוקר של הציונות הדתית, אני חוקר של משטר ופוליטיקה בישראל, ואני אגיד לך, היום לא, אבל אתמול השיעור באוניברסיטה, בלי קשר לשום דבר, הוא שיעור על פריימריז. ואני צריך לפרוס... גילוי נאות. לא, הוא לא שיעור על פריימריז, אני פורס את כל השיטות לקביעת מועמדים, יתרונות וחסרונות, ואני לא, אין שום מילה, אני לא אומר מילה על הפרופסור אשר כהן, בהצלחה רבה לך. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.